ראיון עם רלו רוזנברג. הראיון מתקיים בביתו של רלו בחיפה בתאריך 20 למרץ 2023. רלו, בבקשה. שלום, שמי רלו רוזנברג. נורדתי ברומניה בגלץ בשנת 1951. הוריי, אמי הייתה עקרת בית, אבא שלי ניהל שדה גדול אחסון נפט גולמי. כן, היו מוציאים המון נפט גולמי בפלוישט ברומניה. זה היה אחד המטרות שהופצצו גם על ידי הנאצים וגם על ידי האמריקאים בהמשך, כתלות אצל מי היה השדה. ובגלץ היו מתקני אחסון גדולים מאוד לנפט גולמי, ואבא שלי היה מנהל של כזה שדה עם מיכלי דלק ענקים ששימש לייצוא דרך הדנובה. על כל פנים... אתם גרתם קרוב לקו המים? אפשר להגיד לא רחוק, בסביבות הקילומטר. כמובן, כפי שידוע ב-51 שנולדתי, נולדתי במשטר קומוניסטי. ראש המפלגה, המזכיר הכללי של המפלגה, היה גיאורגיו דז' שבהמשך 10 שנים אחר כך בערך הוא נפטר והוחלף על ידי צ'אושסקו. וצ'אושסקו, כולנו כבר יודעים מי זה, מה זה. השירות החשאי הרומני, שירות הביטחון הרומני, פרץ אצלנו לבית כשאני הייתי בגיל 3-3.5. הסקוריטטה. ופיזית עצרו את שני הוריי, ואני נשארתי לבד בבית, וראיתי אותם בסביבות 3 שנים אחרי, הייתי בלי הורים, מגיל 3.5 בערך עד גיל 6.5. מי דאג לך? זה גם כן אחד הסיפורים המעניינים. הייתה מטפלת שהופיעה יום וחצי אחרי שההורים שלי נלקחו, כי בינתיים נשארתי לבד. היו סבא וסבתא מצד אחד, מצד האבא. אפשר להגיד שלא היינו בדיוק ביחסים מצוינים. והייתה אישה מטפלת שדאגה לי. תמיד הייתי מלובש טוב, היה לי כל מה שאני צריך, אף פעם לא הייתי רעב, אני לא יכול להתלונן, אבל הוריי לא היו. אמי חזרה אחרי 3 שנים, במשקל של 36 קילו, אחרי שהייתה יחד עם אבא שלי, בעבודת פארק, באיזו חפירת תעלה בין דנובה לים השחור. כי זה זמן שלקח המשפט, הם הואשמו בריגול לטובת יוגוסלביה, ובסוף טיטו, שגם ארץ קומוניסטית. בתחילת שנות ה-50 היה איזשהו מתח בין רומניה ליוגוסלביה של טיטו? שלילי ביותר, אבל טיטו נחשב ליותר, איך נקרא לזה, עצמאי מאשר רומניה, יותר פונה לכיוון מערב, אז הוא היה פחות אהוד על ברית המועצות. טיטו. הוא היה קומוניסט, יוגוסלביה הייתה קומוניסטית, אחד מהארצות של הגוש הקומוניסטי. ובסופו של דבר, אחר כך אבי הוא עבר לעבודה במקום אחר, בצד שני של רומניה, בכיוון פטרושן, ערד, במערב רומניה, ואנחנו התראינו בערך בין פעם לפעמיים בשנה, אבל הייתי עם אמא שלי בגלץ. עד שנת 64, כשאני הייתי בן 13, ועלינו לארץ. זהו. עלייה לארץ, דרך וינה, איטליה, עם אוניית נוסעים ירושלים. איפה נחתתם? כמובן הגענו לחיפה, אבל העביר אותנו לאשקלון. אחרי שהייתי שנה באשקלון, הוריי עשו איזו החלפת דירה עם מישהו מירושלים, ועברנו לגור בירושלים. כך שלהוציא שנה אחת באשקלון, בהמשך למדתי בירושלים. אמי התחילה לעבוד כמנהלת חשבונות בנעמת, בהמשך בהסתדרות, ואבי היה נהג, התעסק בכל מיני משימות עם אוטוטנדר, בהתחלה הובלת דירות, שגם אני עבדתי בחופש הגדול תמיד בהובלת דירות, יחד עם בחור שבהמשך היה די מוכר בתקשורת, מרציאנו, שהוא היה בפנתרים השחורים. כן,
ואז אנחנו סחבנו רהיטים בקיץ כדי להרוויח קצת כסף. מה היה שם הבית ספר שבו למדת בירושלים? בויאר. בששת הימים היית בירושלים? בבויאר. ספר חוויות. מרגע שנכנסנו, זה היה, ככל שאני זוכר, זה היה יום שני בבוקר, יום בית. אני הייתי כבר בכיתה ח' ואחר כך עשיתי את ט' פעמיים, כי לא הבנתי מה מדברים איתי בעברית. הייתי מחוק בעברית לגמרי. מהשנה באשקלון, רק עברית לא למדתי. כולנו היינו רומנים או מרוקאים, למדנו צרפתית ורומנית. אבל אתה זוכר את ה... לא יודע, אם אתה הלכת לראות את הכותל בפעם הראשונה... כמובן שכן. הלכת עם החבר'ה? הלכתי עם החבר'ה, עם החבר'ה של השכונה יותר נכון, פחות עם החבר'ה מבית ספר. על כל פנים, ביום הראשון, כפי שהזכרתי, זה היה יום שני, יום ב'. בשם שמענו אזעקות, שמענו חדשות, שמענו שפרצה מלחמה, כמה מטוסים עברו נמוך מעל בית הספר. אנחנו כבר שבוע לפני כן חפרנו חפירות, בטח, חפרנו חפירות ושקי חול. איזה שכונה? בית הספר זה ביפה נוף. לא, איזה שכונה גרתם? קטמון, קטמון ט'. אז, אבל חפירות חפרנו מסביב לבית הספר, לא בשכונה. בשכונה ממול, אם אתה מכיר את הגיאוגרפיה, זה מקפת המונטט, ממול, עמדה ירדנית, בית צפפה. ושם ביליתי על הגג של הבניין רוב המלחמה, תוך להסתכל על הפגזות, והפילו מטוס שלנו, שראיתי אותו נופל. ופוג המגיסטר זה היה, ראיתי אותו, מה שנקרא עכשיו, הוא נפל, מה שנקרא עכשיו, גבעת המטוס. ליד מבצע. לא מבצר, אלא הייתה עמדה וגם מנזר מר אליאס בדרום ירושלים. אז שם בילינו. זמן קצר לאחר, עוד לא הסתיימה המלחמה, כאשר אנחנו ידענו אבל מה המצב. התארגנו ועברנו לבית צפף, עברנו את הגבול, עברנו דרך השדה מוקשים, והחלטנו לחפש אוצרות בעמדה הירדנית, ואכן מצאנו הרבה תחמושת, נשק, פגזי מרגמה, רימונים, רנטים, מכל טוב. והתחלנו לסחוב הביתה. זה גם המשטרה אחרי חצי שנה אמרה, אוי ואבוי, כשההורים שלי כבר הצליחו לפרק לי את המחסן התחמושת שהיה לי מתחת למיטה, והביאו חבלד כדי לטפל בכל הציוד. חצי שנה היה לך מחסן תחמושת? שלקח לי כמה חודשים למלא אותו, כמובן. רגע, במשך כמה חודשים עוד הייתי מתגנבים לעמדה הזאת? כן. מתגנבים עד שאחד החבר'ה המופרעים שלנו לקח רימון רסס וזרק אותו פנימה למחסן תחמושת ופיצץ חצי גבעה, ובזה נגמר סיפור. כבר לא היו אוצרות. צורת השובבות בירושלים, אז בקטמוני, זה היה להתעסק עם תחמושת. הגיע הזמן להתגייס, האמא הייתה לך... מחשבה, לאן אתה רוצה ללכת? כמובן, כבר שנה וחצי לפני כן, כמעט לא ישנתי בלילות, החלטתי שאני מגיע לקורס חובלים, והיא מה? קורס חובלים, לא דרך קציני ים. אוקיי. ישירות, מתיכון לקורס חובלים. התגייסת מתי? באוגוסט 71. מתגייסים בבקום, כיוון שגייסו אותי במחזור של צנחנים, ונסירבתי בכל תוקף, הגזיק אותי די הרבה זמן בבקום, עד ש... גיבשו את כל המחזור שלנו של קורס חובלים. לאחר מכן עברנו סדרה קצרה מאוד בחיפה, ובהמשך טירונות בבה"ד 4. המשכתי, אז הקורס חובלים היה מאוד ארוך, יותר ארוך ממשהו היום. והמשכתי את כל השנתיים של קורס חובלים בסיס בחיפה, בבה"ד חיפה. קורס חובלים סיימתי ביוני 73. מקבלים דרגת סג"מ, אבל אתה נכנס לקבע, מתחיל לקבל משכורת של קבע, מיד בסיום קורס חובלים, כי חתמת 5 שנים. אז היו 3 מגמות. בקורס עצמו, 2 בלבד, מגמת שייט ומגמת מכונה. בהמשך, מגמת השייט מתפצלת לגנק, שזה גילוי ניווט קשר ונשק. אז לא היה מה שנקרא חובלי אלקטרוניקה. זה המציאו יותר מאוחר. אז אני גמרתי מגמת שייט, ובהמשך גילוי ניווט קשר.
כיוון שהייתה לי תאונת צלילה בזמן הקורס, פרופיל שלי ירד משמעותית ל-56, והוצפתי בסיני אבו רודס. הגעתי בהתחלה לשערים, בסיס נטוש לחלוטין, 12 בצהריים, כמה בנות היו סביב איזשהו שתי קורסאות קש במים עם מכשירי, עם מדים של קשר על הקורסאות, והבנתי שהבנות האלה ועוד איזה בחור מזוקן שגם הוא היה במים, הם בפועל מנהלים את הבסיס. זה המפקדה של הבסיס, וכמובן שהחלטתי שגם לי זה מתאים. אבל אחרי שבוע בערך שפגשתי את מפקד הזירה ממלא מקום, זה היה עוד לא זאב אלמוג, שזאב אלמוג כבר היה והוא יצא לזמן מה, אני פגשתי את קריש, את עזרא קדם. ונשלחתי לאבו רודז להיות מפקד על מגדל קידוח. לא, מפעיל תחנת מקם רצינית של חיל הים על מגדל הקידוח, מקמו כמה מקמים, ואני הייתי מפקד התחנה, היה גם כיתת אבטחה של צנחנים מילואים חטיבה ירושלמית, וארבעה אזרחים שפיקחו על התפוקה. זאת הייתה הכוונה לפקח על הצי המצרי, כן. מגדל היה באמצע הים וטווחי הגילוי היו מאוד מאוד טובים. במפרץ סואץ, באמצע מפרץ סואץ, כ-12 מייל מהחוף הישראלי. דרומה, אני חושב שזה היה 70 מייל, דרומה, באמצע המפרץ. 70 מייל מדרומה? מהתעלה. אוקיי. אני חושב שזה בערך אמצע המפרץ סואץ. בערך, פחות או יותר האמצע, טיפה צפונה מהאמצע. שמה ביליתי בצורה די נוחה, אפשר להגיד, עד המלחמה. התעסקנו כל הזמן בתחזוקה של המערכת, כמובן במשמרות. היו לי אמצעי ראייה לא רעים, וראיתי בצד המערבי, ממש מול המגדל, הצטברות של מה שנראה לי כאו טנקים או תותחים מתנאים. זה הגיע לא הרבה, איזה 3-4. כן, אבל אתם העברתם את המידע הזה הלאה. כמובן, והגיע בטיסה במסוק קצין מודיעין של אבו רודז, והסתכל גם כן, נראה לו חשוד, אבל לא דרמטי, לא נעשה מזה עניין. גם לא ראינו כמות של כלים. אני אומר, בין 2-4, גג. ולא הצלחתי מוכן אם זה תותח מתנאי. מאיזה מרחק? משהו, קרוב ל-20 קילומטר. מרחק. זה בקושי רואים גם עם משקפת 20 על 120. רואים את זה בקושי רב. כך הגענו ליום כיפור, וביום כיפור, למרות שזה יום כיפור, שתינו היטב, אכלנו היטב, ארוחה שתמיד הייתה נגמרת בבקבוק יין בשעה 1 בצהריים, בערך הלכתי לקרוונים שלי שהיו על המגדל קידוח, והלכתי לישון לנוח. והעיר אותי בערך בשעה 4, מי שהיה במשמרת, שרואה תנועות מוזרות מהחוף המצרי אלינו, שהתברר אחר כך ככמה רביעיות של מסוקים שעברו די קרוב אלינו. רגע, אבל בין 2 ל-4 לא קיבלתי מידיעה שפרצה מלחמה? שום מידיעה לא קיבלנו. ב-4, 4 וחצי ראינו את המסוקים, דיווחנו עליהם, אמרו לנו מבצעים אבו רודז, לא לראות עליהם זה שלנו, ולא ירינו עליהם, עד שהמסוקים הגיעו מעל החוף שלנו, והתחילו להפציץ או לגלגל החוצה חביות נפט, זה שמעתי, אבל ראיתי את המסוקים עם כברות רקטות, יותר סביר שירו רקטות על מחלי הדלק של אבו רודז. ולאורך החוף די הדליקו את כל החוף, על כל האופק, מהצפון עד הדרום היו להבות של מכלי דלק ענקים כאלה שבוערים ומתפוצצים.
ואז אמרו לנו, כן, מסוקים לא שלנו, אתה יכול לראות עליהם. כן, נו, איפה אני ואיפה הם? היה לנו שישה מאגים, איזה ארבע אפסי חמש, מותקנים על חצובות, שני תותחי 20 מילימטר, לא מה שיש בחיל הים, אלא אני חושב שזה של חיל האוויר, אספנו סוויסה, זה עם שרשרת ועם טלסקופ, מאוד מדויקים. הלוחמים שאישו את הנשק היו אנשי חיל הים? התחלקנו בין אנשי החטיבה הירושלמית, אבל לרוב אנשי חיל הים. אפסי חמש ומאגים, שמתי גם את המילואימניקים מהחטיבה הירושלמית על הנשקים. קיבלנו אישור לפתוח באש, וגל הבא של מסוקים, אכן פתחנו באש במיוחד על מסוק אחד שעבר נורא נמוך קרוב אלינו, ואני מעריך שהוא נפל לפני הגעתו לחוף. זה נודע לי בבוקר למחרת. טוב, התחיל לרדת החושך, זה היה די קרוב כבר לאור אחרון, והתחיל די, פתחנו רדיו, התחלנו לשמוע חדשות. התחיל להיות די מותח, די מפחיד, אפשר להגיד. אנחנו קיבינו אורות, קיבינו אבוקה, שהייתה דלוקה כל הזמן כדי לשרוף גזים. אז קיבינו את האבוקה, והסתרר חושך מוחלט. באיזשהו שלב, אחד האנשי החי"ר רץ ומדווח שהוא רואה סירות גומי מתחת למגדל הקידוח. אני דיווחתי בקשר, ביקשתי סיוע מדבורים, נשלח אליי זוג דבורים. באיזה מרחק היו הדבורים? פטרלו באזור, משהו כמו 10-15 מייל. זה שעה הגעה, פחות משעה הגעה. וגם אני ירדתי עם עוד כמה אנשים למטה, עם פנסים חזקים, ולא ראינו שום דבר. גם הדבורים שחקו עם הזרקורים שלהם מתחת למגדלים, לא ראו כלום. ותוך כדי אנחנו התחלנו לקלוט יחד עם הדבורים מברק ארוך מוצפן, מלכות סגול, מלכות שחור, אצלנו זה היה סגול, ששלח את הדבורים לתקוף כלי שיט שמתארגנים למעבר המפרץ ברזה אפרנה. ואז נוצר קרב מרסת הלמד, כששני דבורים נכנסו פנימה לתוך מרסת הלמד, והשמידו או לא השמידו מה שהיה שם. עד היום יש ויכוח מה השמידו ומה לא השמידו. לא ברור לגמרי מה קרה שם. למחרת קיבלנו כבר על הבוקר הוראה להתארגנות להתפנות, כיוון שהיו ידיעות מודיעיניות שקומנדו מצרי הולך לתקוף את המתקן בערב. והתפנינו לאבו רודז בעזרת גוררת, ים די גבולי, היינו צריכים להוריד נשקים, כמובן 20 מילימטר נשאר במקום, אבל הורדנו מגים ואפסי חמש, מקמים נשארו במקום, וכל המגדל לא נשאר איש. הגיעה גוררת של נתיבי נפט, ובים די גבולי ועם קפיצות די בעייתיות מגובה, הצלחנו כולנו בלי נפגעים לרדת עם כלי הנשק לגוררת, והגענו לחוף. שם כבר הייתה התארגנות די לחוצה בבסיס אבו רודז, כאשר הסתבר שהמסוקים הנחיתו בסביבות ה-500 אנשי קומנדו מסביב. בכל הבסיס היו כולו כ-50 איש ושני טנקים. אני אחזור אחורה לבוקר, כי היה לי קטע די מבדח, איך שאני משמונה בבוקר, שזה יום א', יום השני למלחמה, שביעי לחודש, אני מתחיל לנהל שני טנקים על החוף, כשאני בים, אין לי מושג את מי אני מנהל, והטנקים אין להם מושג מי מנהל אותם, אבל מבצעים את ההוראות. מי אמר לך לנהל את הטנקים? אני התחלתי לדווח למבצעים אבו רודז, שברשת הקשר של נתיבי נפט, ה-VHF הגבוה, מדווחים כל מיני מפעילים של תחנות שאיבה שיש מצרים שמסתובבים.
אז אבו רודס, שלא היה לו בדיוק זמן בשבילי, אמר לו, תעזוב אותי, תעלה על תדר הזה ותקים קשר עם, לא יודע, תפוח. אני מכיר, עובר תדר, מכירים קשר עם תפוח, מזדהה בשם פותחן, הוא אין לו מושג מי זה, ואני אומר לו, סע דרומה, שם ושם, המצרים. אוקיי, הוא מגיע, הוא מדווח, נתקל, יורה לשמאל, יורה לימין, יש לו שבועים, יש לו כמה מצרים הרוגים, בינתיים אני כבר אני שולח אותו למקום אחר, עוד אני נותן לו הנחיות מאוד מפורטות, תשמע, אל תיכנס עם הרכב, תיכנס רגלי, כי שם יכול להיות ששמים לך מערב, כן, מבצע, הכל בסדר, ובסוף, אחרי כ-4 שעות של התברברות, אז הוא שואל אותי, תשמע, אני קצר בדלק. אמרתי, אין שום בעיה, אני עם נתיבי נס, נסדר מישהו בצומת זה וזה. היה לי את אותם מפות קוד של סיני, כמו שהיו לטנקים, יחכה לך מישהו עם דלק. אומר, בסדר, רבע שעה אחר כך מתקשר זה ששלחתי אותו עם הדלק, אומר, מה אתה עושה? אני באתי עם ג'ריקן בנזין, הם צריכים 500 ליטר דיזל. בקיצור, אז הבנתי שאני מנהל את שני הטנקים היחידים באבו רודס, כמו שבא לי, בלי שאף אחד יעשה סדר בבלגן. כן, בסוף כן, כמובן, מה, אני קשר עם נתיבי נפט, השגתי להם סולר, היו מרוצים, הכל בסדר. כבר באותו ערב שירדנו, אנחנו כבר נפרסנו בהתחלה רק לעמדות הבטחה, חפירות שהיו מסביב לאבו רודס, תעלות. והכיתה שלי שירדנו בכלל, קיבלנו משימה לשמור על איזה דיונת חול מדרום. והתמקמנו על הדיונה, נשק אישי. אולי היו מג או שניים ממה שהבאנו, ושמענו. באיזשהו שלב אני מזהה תנועה לדיונה ממול. מרים ראש, רואה באמת תנועה, פותח צרור. ולאט לאט האחרים מצטרפים אליי, כי גם הם רואים תנועות, ולקח לנו איזה רבע שעה טובה עד שהבנו שאנחנו רואים על הצל, יורים על הצל שלנו. בקיצור, כזה חיר אנחנו היינו, מידע רב בחיר. בקיצור, לא הצלחנו להרוג את הצל שלנו, אבל חזרנו חזרה די מבוישים. למחרת כבר הגיעו כמה מקמים ניידים מהצפון, מקם של חיל הים, מקם פוינטר, מותקן על קומנד קאר, שנקרא יונית. ונשלחנו דרום על מזח נזזת, שהוא מזח כ-20-25 קילומטר דרומית לאבו רודס. מזח כזה אצבע שפונה לתוך המים, ושם להקים מקם בראש האצבע, במקום המקם שכבר הפסיק להיות מופעל במגדל הקידוח. בשם בערך בחצות הגיעו מעלינו, עברו שני הליקופטרים. אנחנו פתחנו באש על השני, כי הבנו שהם נוחתים בשורש של המזח ואנחנו מנותקים. התפתח לי איזשהו קרב חילופי עיריות די ממרחק בהתחלה, מול קומנדו מיצרי שנחת. לא הצלחנו להפיל את המסוקים. יריתי המון באחד המסוקים. וכבר אני הייתי חמוש בקלצ'ניקוב שמצאתי אצל טייס שנהרג, טייס מיצרי שנהרג. זוכר היטב שהיה לי את כל הזמן, גמרתי מחסנית, החלפתי מחסנית, גמרתי מחסנית שנייה, ראיתי את הניצצות פוגעות במסוק ולמסוק לא קורה לו כלום. די היה מתסכל, בסופו של דבר אני לקחתי מג, כי ראיתי ש... קלצ'ניקוב לא עושה את העבודה. המסוקים הסתלקו ואני הסתרתי עם המאג כדי לנסות לפרוץ החוצה לכביש. ואז השתתחתי על גדר טלטלית כזאת עם סכינים, עם הפרצוף לתוך הסכינים, ונתפסתי שם בזה. מיד כל הפרצוף שלי כוסה בדם, ולא הצלחתי להשתחרר מהטלטלית, עד שמשהו פגע לי במותן ועפתי אחורה וזהו, הייתי משוחרר. הזיקו עזרה,
הגיעו טנק ונגמש, אולי אחד הטנקים האלה שניהלתי ביום הקודם, וכבר אני לא זוכר הרבה, כי תקעו לי מורפים וכל הפרצוף שלי היה מרוטש לגמרי. כן, פינו לי לניתוח בבית חולים שדה שהקימו באבו רודז. היו בטוחים בהתחלה שאני מאבד לפחות עין אחת, אבל תקנו אותי לגמרי. המשכתי במשימות במיוחד. המשכת לתפקד. המשכתי לתפקד. עד סוף המלחמה הייתי עם עין אחת קשורה, כמו משה דיין כזה. רגע, לא, אתה לא הסכמת להתפנות או מה? לא חושב שמישהו נתן לי שיקול דעת בכלל, שלחו אותי למשימות ואני הלכתי ולא לא הייתה חשיבה כזאת. מי היה מפקד מעליך? עד כמה שאני זוכר, חכם שמואל, אבל הוא קיבל את הפיקוד על אבו רודז, על הכוחות באבו רודז, ובהמשך פינו את רס סודר לאבו רודז, שפינו את רס סודר בכלל בגלל נדמה לי ארמיה 2 שהתחילה לרדת דרומה. על כל פנים, אני המשכתי להתעסק שם בעיקר ביום במרדפים אחרי קומנדו. רגע, וכל ההתקליות עם הקומנדו היו נפגעים בצד שלי שלנו? פצועים, הרוגים? לא שאתה מכיר. היו פצועים בהתקלות של קומנדו עם שיירת אספקה שהגיעה לאבו רודז. הם תקפו שיירת אספקה. אבל לא אנשים שהכרת. לא. אבל היו פצועים בהמשך גם הרוגים מהפצצה של מטוס טופולב שעבר מעל אבו רודז. אני ראיתי מטוס טופולב אחד, אומרים שהיו שניים, שהורידו פצצות, נהרגו 12 או 14 צנחנים, רק אחד מחיל הים נפצע. אני יודע, עבר ממני במרחק פחות מ-100 מטר, שהוא התחיל להוריד את הפצצות. נקראתי כמה פעמים להגיע לשארם לתדרוכים סביב מבצע אור ירוק. זה היה אמורים להעביר אוגדה בנחיתה בדרום מפרץ סואץ. מבצע שלא בוצע, אבל היו תוכניות להעביר אוגדה טנקים. את התדרוכים עשית אצל זאב אלמוג? אצל זאב אלמוג, כן. אני הייתי אמור לעבור עם קומנדקר כזה, עם מקם, כדי לשים מקם בתור שינהל את חוף הנחיתה בצד השני. אבל בסוף גם זה לא התקיים, וכך נגמרה המלחמה. כשלושה חודשים יותר מאוחר אחרי המלחמה, חיל האוויר שלנו ירה שלושה טילי חוק על מגדל הקידוח, עליו הייתי, והמגדל התפוצץ, התפתחה שריפה שנמשכה כקרוב לשנה. למה ירו על המגדל? כי חשבו שהמגדל הליקופטר. צירוף מקרים מוזר, אבל רק לפני שלושה חודשים יצרתי קשר עם מפקד סוללת החוק שירתה למגדל. המפקד היה זאב שריג, מי שבהמשך הוא היה מנהל נדבג במשך כ-10 שנים. ונפגשנו גם עם אשתי, עשינו ביקור אצלו, וסיפר בפרוטרוט, ויש לי הקלטות שלו, מה ואיך היו מערכת השיקולים שלו כדי לבצע ירי על המגדל. תקשיב. אז נפגשנו והתחלנו לברר למה ומה ואיך נורו הטילי חוק. בסופו של דבר, זה התקלה טכנית בתחנה הספציפית הזאת, במכשיר הספציפי הזה, הייתה תקלה טכנית שהוכנס דופלר סימולטיבי למערכת מבצעית. אז הוא חשב שיש לו דופלר מהמטרה והוא ירה. בהמשך העברנו את התחנה הזאת אחרי שהמגדל נהרס. וניצלנו, רק ניצלנו. ארבעה פצועים ואחד שכנראה נהרג, מת כחודש לאחר מכן, מתוך 24 איש היינו למגדל. התחנת מקם בהמשך הוקמה באבו זנמה, והיא גם נהרסה בתאונה כזו או אחרת, כל הבניין התמוטט. ועברתי לרס קניסה, לשער המפרץ, איפה שעלו על מוקשים שתי מחליות ישראליות. ואז מתחנת מקם רס קניסה היינו אמורים לנהל ולשמור על מעבר צמוד לחוף
כחשאי למעבר של אוניות ומכליות נפט שלנו, כדי שלא יעלו על המוקשים. זהו בערך מלחמה, נגמרה השנה הראשונה שלי כסגם שם. בהמשך המשכתי, הייתי בשארם סך הכל עם הפסקות קלות 10 שנים, גמרתי ב-82, הייתי מפקד הבסיס בשארם. באפריל, 24 לאפריל 82, אני מסרתי את הבסיס למפקד המצרי שהגיע. יש תמונות? לא של זה, אבל יש תמונות שלי עם זאב אלמוג בהורדת הדגל. כשהורדנו את הדגל של הבסיס, שם הייתי זמן קצר באיש היחידת שליטה ימית במפקדת חיל הים בתל אביב, שליטה על מבצעים, ובהמשך התעקשתי לחזור לסטילים, עשיתי בסביבות 3 שנים בסטילים. האם מתי שהתעקשת, זה בעצם היה פעם ראשונה שהיית על כלי שיט בתור מפקד? לא הייתי מפקד סטיל, אחרי שעברתי מבחן מעשי לפני יוני, הצלחתי להכניס את הסטיל שעליו הייתי הכי רומח בזהירות בתוך הירקתיים של הכי קשת, של בערך 4 הרוגים בלי פצועים, אבל נזק. הרי הקריירה שלי בים, המשכתי לעסוק בפיתוח אמצעי לחימה, עד שהשתחררתי ב-95. עבדתי עוד כ-24 שנים באלביט מערכות, מנהל פרויקטים של ים, כולל פרויקטים של חיל הים, וב-5 שנים האחרונות התעסקתי עם כלי שיט לא מאוישים באלביט. בירושלים, איפה שגרנו בקטמונים, היינו חבורת רומנים די גדולה, בסביבות ה-25 איש. ושם, בתוך החבורה, נוצרו הרבה זוגות. וגם אני פגשתי את אשתי הראשונה בחבורה הזאת, והתחתנו בערך חודש לפני המלחמה, באוגוסט 73. איפה הייתה החתונה? ברבנות בירושלים. ובהמשך ביחד נולדו לנו 2 ילדים, בן ובת. הבת שלי 38 והבן שלי 45. ובהמשך, בסביבות שנת 2000, התגרשנו ואני התחתנתי שנית. מהבת שלי יש לי נכד בן 4 ונכדה בת 10. ואתה סבא מתי שצריך? אני תמיד שואל את זה. לא בדיוק. בגלל שאתה עובד? לא, אני כבר לא עובד איזה 2 שנים. קודם כל, הם גרים במרכז והמרחק עושה את שלו. ואנחנו מבלים הרבה בפעילות עם אשתי הנוכחית, צלילה, שיט, שתים בכל מקום בעולם אפשרי, הפלגות. אשתי עושה עוד סקי ברומניה במקומות אחרים, אני פחות. בקיצור, מסתובבים הרבה. אבל החיים שלך ממשיכים, אתה מרוצה בחיים שלך, כן. מתחיל להזדקן, אבל כן. תודה רבה. בשנת 1967 צה"ל כבש את חצי האי סיני. באותו זמן, מצרים בסיוע חברה איטלקית עסקה בקידוחים ופיתוח שדות נפט לאורך מפרץ סואץ. אבו רודס, שבהמשך שמה שונה לשלהבת, הייתה אחת משני המקומות המרכזיים לביצוע עבודות. לאחר הכיבוש הישראלי, המשימה הועברה לחברת נתיבי נפט הישראלית. החברה המשיכה למשך מספר שנים לבצע קידוחים בחוף ובים. בתחילת שנות ה-70, החברה סיפקה כ-60% מצריכת הדלק של המדינה, החלק העיקרי מהמתקנים הימיים. בחוף, עיירה מנומנמת, שימשה כמגורים לצוות העובדים ולפלוגת הבטחת מילואים מוזנחת ולא מצוידת. כפי שניתן לראות, מלחמת ההתשה לא הגיעה לשם. אבל עיקר הפעילות הייתה השדה הימי, במרכזו מגדל הקידוח F10, F10. תחתיו נחפרו 4 קידוחים לעומקים שונים, והוא גם מרכז את התפוקה של חלק מהמתקנים האחרים.
מתקן עצום מימדים שהגיע לגובה של 110 מטר, מחולק לשני מבנים מחוברים בגשר. החלק המזרחי, הקרוב לחוף שלנו, מתקני קידוח והפקה. החלק המערבי, מנחת מסוקים, קומת מגורים, קומת שירות, הכולל מטבח, חדר אוכל, מועדון, מרפאה ועוד. קומת מחסנים, מטפילי מי ים, מכבסה וגנרטורים. בשנים הראשונות הצוות עבד בהוספת שלוש קידוחים. בשנת 73 הצוות צומצם למינימום, הוצאה להשתלט על המתקנים. גם חיל הים הקים במקום תחנת מקם והביא אמצעי לחימה רבים. בשלב זה פונה גם צוות אנשים אשר סיפק שירותים שונים. אבל סך הכל התנאים היו טובים. מסוק תנאי שירות הוביל את הצוות וסיפק מזון טרי. כל זאת כאשר לא נפל למים או חתך לעצמו את הזנב בתמרון מורכב. במרחק לא רב היו עוד שני מתקנים מאוישים, בעיקר צנחנים מילואים. כל זה נגמר לפתע בשישי לאוקטובר 73 עם פרוץ מלחמת יום כיפור. סמוך לשעה 2 אחרי הצהריים פתחו צבאות מצרים וסוריה בהתקפה נגד ישראל. המגדל ספג התקפה של מסוקים מצרים וכנראה פי לפחות אחד מהם. אבל המסוקים הייתה משימה להדליק את המתקנים בחוף ועשו זאת בהצלחה. עקב התרת מודיעין על התקפת קומנדו צפויה, כל המתקנים פונו ביום השני למלחמה. ואכן, מבלי שאיש יבחין בכך, ההתקפה בוצעה. בסרט מצרי שפורסם ב-1987, מתאר סגן ימי נביל אדלהאוב, מפקד קבוצת אנשי צפרדע כלהלן. العمليه بتاعت تدمير حفر اف 10 في حقل بترول بلعيم اللي عملتها سنه 73 كانت بالظبط في 9 اكتوبر نزلنا من راس غارب بعوامتين كنا 6 مجاميع وكان المقصود بيها ان هي كانت مشاركه مع مجموعه من الصاعقه مجموعه الصاعقه طلعوا ضربوا التنكات البترول على البر واحنا كضفادع بشريه ضربنا محطه التجميع الرئيسيه بتاعه حقل بترول بلعيم اللي هو اكبر حقل في سيناء في ابو رديس وصلنا للحقل او على مشارف الحقل كده العوامات وقفت واحنا نزلنا كملنا سباحه لغايه البلاتفورم ده رحنا ונפזנו לעמליה בנגח מור... בפועל איש לא הבחין בפעילות בזמן המלחמה או לאחריה. כחודש לאחר מכן במסגרת תחזוקה שקרתית התגלה חור לא גדול באחד מרגלי המתקן. אבל נחזור אחורה למלחמה. בעקבות הנזק הכבד שגרמו המסוקים, ב-11 לאוקטובר סוללת טילי חוק 136 הועברה ממרכז הארץ לאבו רודס. עם סיום המלחמה המגדלים הוישו מחדש, אך הדברים השתנו. תגבור חימוש כולל תותחים וטילים, אך ירידה ברמת המזון, מנות קרב, בעיקר לוף, אבקת ביצים וריבת שזיפים. סך הכל לא רע. כדי לגוון את המזון, הצוות השמיש סירת הצהלה של המתקן ועסק בדייג. הסירה מצוידת היטב וכולם מאומנים בהפעלתה. בערב סילבסטר 1974 התקיימה שיחת קשר בין מפקד הסוללת טילי החוק למפקד מגדל הקידוח. בה דווח על ידי הסוללה כי מסוק מצרי מתקרב למגדל. באמצעי הגילוי של המגדל, מקאמים ואמצעי ראייה לא נתגלה דבר. דווח על כך לסוללת החוק עם הדגשה שגם לא שומעים דבר. זאת הייתה השיחה האחרונה. ראשון נורא, אומר שנית, ראשון נורא. קיבלתי ראשון נורא.
מזעזע את המגדל ומפיל את כולם מהרגליים. תאורה כבתה. מנסים למצוא פנסים לצאת מהחדרים. בחוץ שריפה בחלק התחתון של אגף ההפקה. הקצינים מנסים לארגן את צוותי הכיבוי כדי להילחם בשריפה. אבל 3 דקות לאחר מכן מגיע הטיל השני ומתפוצץ גם באזור ההפקה. מצב חסר תקווה. שריפות בכל מקום. תחמושת מתחילה להתפוצץ. מפקד המתקן מצליח להגיע לתחנת המקם ומחלץ מפעיל פצוע קל. תוך כדי מדווח בקשר שהמתקן נפגע ידי טילים והכוונה לנטוש. קצין צנחנים מחלץ מאבטח מהאגף המזרחי. נפגע קשה. חום כבד, עשן, רעש והמולה. מתקן קידוח צפוני פותח באש מכל הכלים וכדורים שורקים בסמוך. תחמושת מתפוצצת במחסניות, ארגזי רימונים מתפוצצים מהחום, משאירים חורים עצומים בסיפון המתכת. בתוך כל זה, מפקד המתקן מורה על הכנת סירת הצלה להורדה. בתוך כדי לספור את כל האנשים ולוודא שלא חסר איש. בהתחלה חסרים 2. לאחר מכן יש 3 עודף. בסוף מתמקדים בחייל אחד שחסר ומתחילים בחיפושים. החיפושים נמשכים כנצח בזמן שהשריפה מתפשטת. להבות לגובה של מאות מטרים. אבל כולם ממשיכים לחפש בצורה רגועה. פרט לצוות שמטפל בפצוע שזקוק להנשמה. לא ניתן להשיג אמצעים אחרים. לבסוף החייל החסר נמצא נעול באחד החדרים, לא מצליח לפתוח את הדלת. מורידים סירה למים בזהירות, דלק בוער מתפשט עם הזרם. האחרונים קופצים למים מגובה של כ10 מטרים ונאספים על ידי הסירה. בשלב זה מגיע הטיל השלישי אשר קורע את הגשר ומעיף להעביר את אגף ההפקה. בסירה מתחיל ויכוח לאן מפליגים. מוכרע בנוקשות על ידי מפקד המתקן. עוד פצוע אחד. הסירה מפליגה דרומה כדי לצאת מהאזור המואר על ידי השריפה. לאחר כחצי שעה מגיע מסוק של חיל האוויר. למרות שמזוהה ככזה, בסירה מתקבלת החלטה לא לאותת לו. נראה כך בטוח יותר, והוא אכן מסתובב במעגלים ולא מבחין. גם דבור של חיל היה מגיע ומתחיל בחיפושים. בשלב זה אין תקשורת עם הסירה קרוב לשעה. בחוף מתחילה להצטייר תמונה שהצוות לא בחיים. כעבור כשעתיים הסירה פונה לכיוון החוף. תוך זמן קצר מבחינים בצללית חשוכה מוכרת, אחד הגוררות של נתיבי נפט. בזה כבר ניתן לתת אמון. הצוות מאותת לה והיא ניגשת ואוספת את כולם. הפצוע הקשה במצב קריטי, דבור מוזק למקום ומפנה אותו במהירות לחוף. על פי הוראות מפקדת חיל הים הגוררת מנסה להתקרב למגדל בניסיון לחבות. אבל הזמן. במרחק 200 מטר צריך להשפיץ מים לכרת הסיפונים של הגוררת. רב החובל שלה מחליט לנטוש את המשימה ולחזור לחוף. לפנות בוקר הגוררת עגנה במזח נזזת דרומית לאבורודס. הניצולים ירדו, עייפים, מלוכלכים, גדים קרועים. תוך זמן קצר אנשים בלבוש אזרחי, כנראה שבק, הפרידו את הקבוצה לאזרחים, קצינים, חיילים. הקצינים הופרדו אחד מהשני. איש לא קיבל אוכל, משקה, ציוד חם. הוכנסו אחד אחד לוועדת חקירה תוקפנית ומגמתית. בתחילה ניסו לשכנע את צוות התפעול האזרחי שהשריפה פרצה בגלל רשלנות.
לאחר מכן ניסו לשכנע את הקצינים שלמעשה היה מסוק מצרי שפגע במגדל הקידוח, וטילי החוק שנורו השמידו אותו. זה נמשך שעות ארוכות. לקראת ערב כולם הוחתמו על התחייבות לשמירת סודיות והוצאו הביתה, לצפון לחופשה של 3 שבועות. למרות כל הסודיות, דברים החלו לדלוף והסתובבו שמועות. דובר הממשלה הבהיר שוועדת החקירה לא מצאה כל פגם בפעולת העובדים. נקודה. רק לאחר כ3 שבועות, העיתון העולם הזה יצא בכותרת אברודז חוק. השריפה נמשכה חודשים ארוכים עד שלבסוף כופתה בפיצוץ עזה על ידי מומחה אמריקאי. איש לא התעניין באנשים שחלקם גוררים זיכרון האירוע עד ימינו. אבל נחזור לסרט של מפקד הקומנדו המצרי, וכך הוא מסיים את הרעיון המוסרט. השתגלתי בשרקה, ואולה עמליית אלגץ ליה פי סלם. כשנתיים לאחר המלחמה, השתחררתי מהשירות ועבדתי בצלילה. הטילו עלינו לרדת שדה בלעים ולתקן מגדל קידוח. הגעתי וראיתי שמדובר באותה פלטפורמה שאני השמעתי לחלוטין בזמן המלחמה. הייתי במבוכה. הייתי מאושר שהרסתי אותה במלחמה, והייתי מאושר שאני מתקן אותה בזמן שלום. שוויה, אינמה קונת זעיד בתדמיר ואסנע אל-חרב, וקונת זעיד באסלחו אסנע אל-סלם. סיכום. הייתי מפקד מגדל הקידוח הפטן בזמן מלחמת יום הכיפורים ועד להשמדתו מיש כוחותינו. בשום שלב לא נקראתי לתת עדות בפני ועדת חקירה אמיתית ולא ידוע לי אם הוקמה כזאת. בעיתונות הממוסדת לא ראיתי בשום שלב דיווח על מה שבאמת קרה. למעשה הסוד נשמר כל כך טוב שאפילו המצרים לא הבינו שלא הם אלו שהשמידו את המתקן. בסיכום רעיון עם זאב אלמוג, מי שהיה מפקד חיל הים, נרשם. לאחר המלחמה הצטיין הקצין כמפקד המתקן וניהל את פינויו תוך גילוי תושייה וקור רוח הראויים לציון. בספר זיכרונותיו של זאב אלמוג מתואר האירוע בהרחבה. בתיאור אין כל אמת. ערב ויקיפדיה המתאר את האירוע שגוי. אחרי 50 שנה, אני עדיין רואה את הלהבות לפעמים בלילות.